אחד הדברים שאני וזה תמיד משתדל כמה שיותר בפני האנשים שאני מרצה, להגיד להם שקודם כל אל תכלילו, חשוב מאוד. ולכן אחד הדברים שאני שומע, לא נשב עם הערבים, הערבים כאן ככה, אני מבקש באמת, מהלב אני אומר את זה, אל תגידו הערבים, אל תגידו לא נשב עם הערבים. קודם כל, גם לא מוות לערבים, מוות למחבלים. לא נשב עם הרשימה המשותפת. יש לנו בעיה עם רעם. לא כל הערבים רעם, לא כל הערבים רשימה משותפת, לא כל הערבים מחבלים. זו הבקשה שלי. תגיד.